ברוכים הבאים לסמינר במקסיקו בנושא של קבלה וחסידות. הפעם הנושא שלנו הוא ספירת הבינה. לומדים על הספירות, על הכוחות בנפש שהם כנגד הספירות העליונות, מבשרי יחסי אלוקה. והבינה היא המוח השמאל, שבקבלה הוא גם מכונה אימא, זה הכוח המיוחד של האימא, כלומר הקשר של הבן לאימא. בינה זה להבין משהו לאשורו, להבין משהו טוב. והפנימיות של הספירה הזאת, כלומר החוויה הנפשית הפנימית, כאשר אדם מצליח להבין משהו טוב, זה שהוא מתמלא שמחה. בכלל הנפש מתמלאת אורה ושמחה. כשאדם משכיל משהו במוח החוכמה, שזה מוח הימין, אז כמו ברק המבריק על השכל, כמו שהוא רואה אור, פתאום רואה אור חדש. אבל השמחה של הבינה זה גם אור, רק שזה אור שהוא מתמלא, כי שהאור נמצא בתוכו, נזרע בתוך הלב שלו, וצומח מתוך הלב שלו. בכלל, אף על פי שעל פי פשט גם חוכמה וגם בינה הם בראש, בשכל, אבל הראש השמאלי שהוא האימא, הוא מתפשט ומתחבר ללב, לכן בפתח אלוהים כתוב שבינה ליבה, שהחוכמה זה המוח והבינה זה הלב. באמת שניהם כמובן בראש, אבל השמאל יורד ללב, ולכן באמת הלב, באנטומיה של הגוף, הלב ממוקם בצד שמאל של הגוף, של החזה. עכשיו, כתוב בקבלה שיש שתי רמות שונות של בינה. יש בינה עילה, שבנפש זה כוח התפיסה, זה לתפוס את הברק, שזה כמו חץ, כמו שיורים חץ, יש ברק של חוכמה, שזו השכלה חדשה. איזו חכם רואה את הנולד, פתאום מגדם משהו עתידי בתוך ההווה. עכשיו, בדרך כלל, אם אין לו את הכוח של הבינה, האימא, שהיכולת שלה לתפוס את הברק של האבא, אז הברק הזה הוא בורח, הוא מתעלם לתוך הלא מודע של הנפש. אבל מישהו מבין, אז הוא יכול לתפוס, זה נקרא כוח התפיסה, לתפוס את השכל, ואז זה יושב אצלו, כמו אימא שהיא תופסת את הזרע של האב, וזה מתחיל להתבשל, להתעבר, ליצור ולד בתוך הרחם שלה, של האימא. זה נקרא כוח התפיסה, אבל ברגע באמת שהעובר מתחיל להתרקם ולהתפתח, אז יש עוד שלב, שזה לא רק לתפוס את זה, זה נקרא לקלוט את זה, כוח הקליטה. עכשיו, אפילו בלשון הקודש בעברית מבחינים בין שני הכוחות האלה של בינה, ולכוח של התפיסה, שקודם חייבים לתפוס את הברק לפני שזה יתעלם, לפני שזה יברח, אז קוראים לזה בינה. אבל הכוח לקלוט פנימה, שוב שהעובר יתחיל להתפתח עד שהוא ייוולד בתוך הלב, שהוא נולד בלב, זה כבר רגש חי בלב, אהבה, יראה, התפעלות בלב. אבל היכולת להפנים ולקלוט, קוראים לזה תבונה. אז אם כן יש בינה ויש תבונה. אצל בצלאל, שאנחנו אנשים קוראים עליו בפרשת שבוע, כתוב שהשם מילא אותו חוכמה תבונה ודעת. כלומר שחוכמה זה השכל הראשוני, ותבונה זה לא רק לתפוס, זה גם לקלוט, שזה להפנים לגמרי, ובסוף דעת. עכשיו רש"י מסביר שההבדל בין המילים האלה זה ככה, שמה שאדם לומד דבר חדש מרבו זה חוכמה. אבל מה שאחר כך הוא יכול לקחת דבר שהוא למד ולהתבונן, הרי המילה להתבונן, meditation, זה מלשון בינה, זה לא חוכמה, זה בינה. הוא מתבונן עד שהוא מבין דבר מתוך דבר, זה הלשון של רש"י,
שבינה זה היכולת לקחת משהו שלמדת, משהו שקיבלת כחידוש, כברק, ושאתה בעצמך תתבונן עד שתוליד מזה משהו חדש, תבין משהו חדש מתוך הדבר שלמדת, זה הכל ממך, לא כאילו אור שבא לך מהחוץ. עכשיו, בזה גופה יש שתי בחינות, יש מה שנקרא דידוקסיה ויש אינדוקסיה. זאת אומרת, להבין משהו קטן, פרט מתוך כלל, שבתוך כלל יש הרבה פרטים, ואתה כאילו מנתח את הפרטים מתוך הכלל הגדול, זה נקרא דידוקסיה, זה גם מבין דבר מתוך דבר, אבל זה רמה יותר נמוכה. הרמה יותר גבוהה זה להבין דבר גדול, להבין איזה כלל מתוך פרט, בדיוק ההפך, לא להבין את הפרטים מתוך הכלל. רק להבין את הכלל הגדול מתוך הפרטים, לזה קוראים אינדוקסיה, ובחסידות קוראים לזה להבין סובב כל המין מתוך ממלא כל המין. ממלא כל המין זה מה שהאור של השם ממלא את כל הבריאה, ומה שבעצם הוא בורא כל דבר יש מאין בכל רגע תמיד. הוא מחיה אותו, מקיים אותו, זה ממלא כל המין. מתוך ההתבוננות באור אינסוף הממלא כל המין, אפשר להבין שיש איזה אינסוף כביכול מסביב, ולא באמת מסביב, ובכל מקום, לית אתר פנוי מיני, אבל היות שהוא לא מתייחס לפרטיות של כל נברא, אז כאילו שהוא סובב, מקיף את הכל, והוא אינסוף אמיתי. במילים הכי פשוטות, זה מתוך האור המוגבל, להבין שיש אור בלתי בעל גבול, שהוא לא מוגבל, שהוא אין סוף. זה האינדוקסיה. עכשיו, גם החוויה הפנימית של הבינה, שהיא שמחה, שעל זה כתוב, אם הבנים שמחה, גם בזה יש שתי רמות. יש רמה של שמחת התפיסה, אמרנו שבינה הילה זה לתפוס את הברק, שהוא לא יברח, שהוא לא יתעלם. ותבונה זה לקלוט, הכוונה להפנים את זה, שזה יתחיל להיות חלק ממני. כתוב שעובר יש הלכה, שההלכה אומרת שעובר ירח עמו. שהעובר, שזה הבלד שמתרקם ומתפתח ברחם, הוא עבר ממש של חלק מהאימא. אז זה נקרא להפנים עד כדי כך שזה הופך להיות חלק ממני ממש, עד שהוא ייוולד בשעה טובה ומוצלחת. עכשיו, השמחה של התפיסה, הביטוי הכי פשוט להבין את המהות של אותה שמחה, זה שמחת הצלחה. כשאדם מנסה, משתדל חזק לעשות משהו בחיים, יש כל מיני משימות ויוזמות שאדם יוזם, ושהוא מצליח ליישם את היוזמה, אז הוא מאוד שמח, הוא שמח שהוא יצליח. כתוב בתורה שיוסף הצדיק הוא איש מצליח. אז ככל שהוא איש מצליח, בכל העסקים שלו, בביזנס שלו, מה שהוא יעשה הוא מצליח, אז יש לו שמחה שהוא יצליח. עכשיו, שמחת ההצלחה זה השמחה של התפיסה, שהצלחתי לתפוס, הרי זה קשה לתפוס ברק, לתפוס חץ שאף באוויר. אז אם האדם בכל אופן מצליח לתפוס אותו, אז הוא מצליח, אבל שאני שמח מזה שהצלחתי משהו לעשות, אותו משהו ואני זה עדיין שני דברים שונים, זה לא אותו הדבר ממש. אבל השמחה מהקליטה, שהמילה היותר מתאימה זה סיפוק פנימי, כמו שאמרנו קודם שהתמלאתי אור, והאור זה חלק ממני, זה לא משהו נפרד ממני לגמרי, גם זה שמחה עצומה, אבל זה שמחה מופנמת, שזה לא להרגיש הצלחה, זה רק להרגיש שלמות, שאני שלם, או שהאימא מרגישה שאני שלמה, האימא שיש לה עובר בבטן, אז השמחה שלה זה שמחת שלמות, שהיא שלמה. עכשיו ככה צריך להתבונן, צריך להתבונן שיש שמחת הצלחה,
שהיא שמחת התפיסה, ויש שמחת השלמה פנימית, שהיא שמחת התבונה. שהשם יעזור, שנזכה לבינה, בינה הילאה ולתבונה, ושנזכה למבין דבר מתוך דבר, עם שני הפירושים של הדדוקסיה ושל האינדוקסיה, כלומר מהכלל אל הפרט, מהפרט אל הכלל, וגם כן לשתי רמות השמחה הפנימית שנזכה, שנצליח לעשות דברים טובים, דברים שהם מזרזים את הגאולה לעולם, את ביאת המשיח לעולם. הרי משיח זה אותיות ישמח וישמח. משיח זה הדבר הכי שמח, עכשיו אנחנו בחודש הכי שמח, חודש אדר שמרבים בשמחה. זה החודש הכי מתאים ללמוד על בינה ושמחה. אז שוב, שיש משימה ומצליחים, אז מאוד מאוד שמחים. שנצליח במשימות ונשמח. אבל עוד יותר מזה, שנצליח להתעבר פנימה מהאור, עד שזה יהפוך להיות עובר בתוך הרחם שלנו. ושבסוף נוליד אותו בשעה טובה ומוצלחת, שזה ממש לידת משיח מתוך עצמנו בתוך המציאות. שזו השמחה שאנחנו שלמים, שלמים בעצמנו, שלמים זה גם לשון שלום, שיש שלום בתוכנו, יש מזה שיוולד שלום לכל העולם כולו. חשוב שהסמינר יהיה בהצלחה רבה, שיהיו בשורות טובות.